תלמידי שפע יקרים, כיף לתקשר איתכם, לא מהצבא, כמה ימים בבית. הדלקנו נר ראשון, כל כך הרבה דברים להגיד על נר ראשון, ונגיד חלק. אנחנו מכירים את המוסיף והולך, לא את התחרות, את החידון, אלא את הדעה של בית הלל מוסיף והולך, שהאור הולך ומתווסף. אבל לא תמיד אנחנו חושבים על זה שכדי שמשהו יוסיף וילך, שמשהו יוכל בכלל להתווסף, צריך להתחיל מאיפשהו. בהקשר הזה, הנר הראשון הוא כמו בריאת העולם. הקדוש ברוך הוא ברא יש מאין, ואנחנו עובדים יש מיש, אנחנו יוצרים יש מיש. אז הנר הראשון הוא בבחינת בריאה, ממש התחלה של משהו, יוצרים יש מאין, ומשם לאט לאט אפשר להוסיף וללכת. אז זה דבר אחד ככה יפה על הנר הראשון. דבר נוסף הוא שאנחנו יודעים שבתהליכים שאנחנו עושים, הכי קשה זה מ-0 ל-1. מ-1 עד 5, מ-5 עד 7, יותר קל מאשר מ-0 עד 1. 0 עד 1 זה המון מאמץ, בגלל שזה קשור ליש מאין. בן אדם רוצה להתחיל לעשות כושר, אז ההתחלה היא מאוד קשה, מ-0 ל-1. אז נר הראשון עברנו את החלק הקשה של ההדלקה של הנר הראשון, וגם בגלל שהוא הכי קשה יש לו שם עומק מאוד גדול. ודבר אחרון, גם כשרוצים להתחיל תהליכים, אז בדרך כלל איך שנעשה את הצעד הראשון זה יקבע לקצב. אז יש משמעות להתחלה, איך מתחילים יש משמעות. אז אני מאחל לנו שנתחיל את הנר הראשון של חנוכה, את היום הראשון של חנוכה, בשמחה, בטוב, בקדושה, באמונה, בעזרת השם. בשורות טובות, חג שמח לכולנו.